איך קוראים לך? מנחם מנדל מול הקנדו. ברורה. תגידי, מתי החלטתם לפתוח פה בית חב"ד בנובה? אנחנו החלטנו לפני בערך חודש, אני וחבר ישראל ספסופה, כתבנו לרבי ואמרנו שחייב פה פעילות, אתם יכולים לראות, יש פה המון אנשים שמגיעים, המון חיילים, המון מבקרים, שוטרים, הרבה אנשים מגיעים לפה וצריך פה בית חב"ד. אחרי המלחמה עבר כבר 5 חודשים עברו וצריך פה איזה מישהו שיבוא, יניח תפילין, יש לנו פה דוכן של מים, עכשיו זה בעזרת השם מתקדם עוד, היה ברכות מהרבי ברוך השם. אנחנו מגיעים מהבוקר עד הערב, מניחים פה תפילין ליהודים. כמה בדרך כלל, אצל לך, כמה יהודים עוברים פה? כמה יהודים עוברים פה? עוברים פה ביום אלפי אנשים, אלפי יהודים עוברים פה. גם תיירים מחוץ לארץ מגיעים. כמה אתה מניח תפילין ליהודים? לערך. לערך 200 תפילין ביום. 200 תפילין ביום? כן. וואי! מטורף. איך אתה מצליח להשתלט על כל זה? אנחנו משתלטים, כמה זוגות תפילין אפשר לראות פה על הדוכן. משתלטים, ברוך השם, אפשר לראות, יש פה המון המון אנשים, ברוך השם. מדהים, מסר. מה המסר שלך? המסר שלנו שאנחנו צריכים עכשיו, כל יהודי, הרבי אומר שיש כזה דבר, הלחצן האדום, שהלחצן האדום אתה לוחץ עליו, ובשנייה אחת יוצאות פצצות ויכולות להרוס את כל העולם. אז הרבי אומר, כמו שבשנייה אחת אפשר להרוס את כל העולם, בלחיצת כפתור אחד, שזה אומר, יהודי שמניח תפילין, שעושה איזה מצווה טובה, ברגע אחד הוא מביא את הגאולה. ואנחנו צריכים עכשיו לדעת, בגלל כל האסון וכל הדברים האלה הרעים שקרו לעם ישראל, אנחנו צריכים רק להתחזק, וכל דבר שאנחנו עושים עכשיו זה להביא את הגאולה. אמן ואמן, אמן, בעזרת השם. אמן. אמן.